I they enjoy. Make we dance like Luala, yeah, Luala. Make we dance like Luala, yeah, Luala. Make we dance like Luala. היי פנינה. אני פנינה. אני מנהלת פרויקט הקמת מרכז מורשת של שירות בתי הסוהר. אני נוי בת שירות של מרכז מורשת שב"ס. נתחיל? כן. נתחיל. מה לדעתך ההגדרה של מצוינות? וואו. מבחינתי הגדרה של מצוינות זה כשאדם עושה את המיטב שהוא יכול, אבל שהוא מותאם למציאות שבה הוא חי בה. הייתי אומרת את, אבל זה לא חוקים. איי, אני עוד אסמיק. אני כבר עושה את זה. כן, נראה לי גם ענתה, כאילו, על השאלה. יאללה, תורך. זרקתי את זה. האם את חושבת שאת מצוינת? את ברור. אני אדומה כבר. כן, אני חושבת שאני מצוינת, ואני חושבת שגם הדרך שעשיתי להגיע למקום שהגעתי, מוכיחה את זה. אני חושבת שאחרים יכולים להגיד אם אתה גם מצוין. ברגע שאחרים מביאים דעה על העשייה שלך ועליך, ואני חושבת שאהבתי את התשובה שלך, כי זה נכון. טוב, יש לי אחת עוד פעם. מה הוביל אותך למצוינות? אני חושבת שלהיות מצוין זה אופי. אני חושבת שלהיות מצוין זה משהו שיש לך פה, בלב, בנפש, וזה מוביל אותך כל החיים מבפנים. מה איתך? אני מאיפה שבאתי לפני שהתגייסתי גם לשב"ס, עברתי משהו בחיים, וזה מה שהוביל אותי, לשים אותי במקום להראות גם לעצמי שאני יכולה מהמקום הנמוך להעלות את עצמי בעזרת תמיכה של חברים, משפחה, לעלות, כאילו להוביל אותי למקום שאני הגעתי לו אליו היום. אני מגמגמת המון. עם איזה אתגרים התמודדת? זה יהיה מעניין. אני חליתי לפני שהגעתי 3 פעמים בסרטן, וזהו. יחסית לאתגר הזה אני חושבת שהכל קטן עלינו פה. אבל אם אנחנו נסתכל על האתגרים שבעבודה, אני חושבת שכולנו מתמודדים ביום-יום עם אתגרים. וכשאתה רוצה למקסם את היכולות שלך, אז אתה מתייחס לזה באמת כאתגר ולא כמשהו שהוא בעייתי או שלילי, ולהתגבר על אתגרים כמו שלינוי הציגה זה אתגר. זה לא בעיה. כל דבר בחיים זה אתגר. צריכה רק לדעת איך להתמודד איתו. מה הערכים והעקרונות שתמכו בך? אני חושבת שאני מאמינה במשהו מאוד פשוט שקוראים לזה דוגמה אישית ותהיה בן אדם. זהו, השאר בונוס. גם, מה כאילו תתנהג לך איך אתה רוצה שיתנהגו אליך. אני זורקת את זה, כאילו, איך התמודדתי עם כישלונות? כמו כל בן אדם, מתאכזבת, ואז ללמוד להרים את עצמי ולהבין, אוקיי, כל אתגר הוא כל כישלון הוא... תעזבי רגע. כל כישלון מוביל אותך מעלה אותך דרגה לעוד... יפה, לשיפור רמת הכשירות. בסדר. לא עושים על כל כישלון תחקיר בה? תגידי את זה. מבחינתי התמודדות עם... אין כזה דבר כישלון, יש אי הצלחה, וברגע שאתה מתייחס לכל דבר כמשהו שהוא שלב בדרך או בחיים שלך, אתה יכול להתמודד תכלס עם הכל. אהבתי. נכון, לזרוק. כן, לשחרר. מה הטיפ שאת רוצה להעביר לנו בדרך למצוינות? וואו. אני חושבת שהטיפ זה להקשיב. זה להקשיב לאחר, לא לעשות מה שרק אתה חושב שנכון. אני חושבת שככה אפשר להתקדם הכי רחוק, לאו דווקא בחיים, אלא ביחד עם אנשים. כי הקשבה, אני חושבת, זה אומנות. נכון. מה הטיפ? שנייה. סתברתי מזהרה. להיות בשעתה. בסוף, כאילו, אני אומרת, כאילו, מה ששלי יגיע, וכאילו, לא יודעת, להיות אתה. אתה מצוין, כאילו, מצוין בכל דבר שתעשי. נשאר עוד אחד. ביחד? יאללה. תרימי.
טוב. מה השאיפה הבאה שלך? אני להתקדם בחיים. אם זה להתחיל ללמוד או להמשיך לשרת כאן כקבע. אוי, סליחה לרגע. נכון, שכחתי שם אותי. סליחה. מה השאיפה? לא יודעת, יש את השגרה. עכשיו אני יוצאת הרי להתמחות. נכון, אני נשארת פה עדיין. התחלתי דוקטורט. השאיפה הבאה? שהילדים שלי יהיו מאושרים. הבן שלי יוצא לצו ראשון. זה מבחינת שאיפה. עוד פעם? היה לי בלק רגע. עוד פעם? עוד פעם? טייק אחרון? יאללה. רגע, עוד פעם ועכשיו מצוין. אקשן.